במשך שתי דקות עצרה ישראל מלכת. בכל הארץ חיבדו את אותם 6 מיליון יהודים שנרצחו בשואה. את רגע הניצחון של כולנו מסמל את התמונה הזו של ניצול השואה אברהם זלמנוביץ', שהפעיל הבוקר יחד עם נכדתו החיילת את הצפירה ברחבי הארץ. שמי אברהם זלמנוביץ', בן 87, ניצול שואה, באתי להפעיל את הצפירה לזכר השואה. שורה של תקסים התקיימו ברחבי הארץ והעולם, ולמרגלות האנדרטה בגטו ורשה הונחו זרים. משלחות צה"ל והמשטרה היוצאות כחלק ממשלחת נשיא המדינה למצעד החיים המריאו כעת ועושות דרכן לפולין לציון יום הזיכרון לשואה ולגבורה. אנו, טייסי חיל האוויר, בשמם של כל משרתי צה"ל באוויר, בים וביבשה, מתחייבים לזכור ולא לשכוח. במשכן הכנסת התקיים הטקס הממלכתי לכל איש יש שם, ובו מעמד הקראת שמות קורבנות השואה. דודתו מטל קניגשטיין, בנה הלל בן יחזקאל וביתה הבכורה, והדוד מנדלהון, אשתו ושני ילדיהם. יהי זכרם וזכרם של כל תלמידי ישיבות המוסר נצור בלב עמנו. יהי זכרם ברוך. 6 מיליון נרצחים, ישראל זוכרת ולעולם לא תשכח.